לא יודע איך להתחיל את הסרטון הזה אפילו. כאן אני יושב על פאקינג אסלה בשירותים של החדר שלי בספינה בשייט, כשאני אמור להיות בחוץ וליהנות עם אנשים, וכל מה שאני יכול לחלום עליו זה פאקינג אינטרנט ומחשב כדי גם לשן לי כוח לאנשים יותר. ואני פשוט יושב בחדר כל היום כבר, וזאת כבר הפעם 40 ומשהו שאני משדרים בטלוויזיה, כן. Batman vs. Superman, ואני לא יכול יותר. דני צריך להיכנס לפוזישן, זה מה שאני יודע. אוקיי. מצלמה רצה? פאק, אבל מה להתחיל אבל? תודה. צריך לחשוב מה לומר. אוקיי, אז ככה. אז מדובר בבחור שהוא... יש לו חרדה חברתית, וכאילו הוא לא מדבר עם כולם נגיד, הוא לא מתחבר לכולם, אבל בכל זאת... יש לו ערוץ יוטיוב, ויש לו הרבה מעריצים, כללי מלא, בקצב סביר, נגיד קבוע, סרטונים בכללי, כל זה, ורואים שהוא כאילו אדם מוזר בסרטונים האלה, לפי ההתנהגות שלו וזה. מה זה היה? אוי לא. מה? נו, מה הייתה שאלה? לא הקשבתי. לא, אין לי חברה, אני פורבר אלון אחר. אני כל כך לבד. פאק, ההורים שלי קוראים לי לצאת לזה. מופע איזה מוזיקה או משהו. איך מסבירים לאנשים שאתה אינטרוברט ושאתה לא אוהב אנשים ושאתה מעדיף לשבת בחדר? אם יהיה לי את המצב לעזוב את העולם שאנחנו נמצאים בו, אני לוקח אותו בגלל שזה כל כך... עולם שלנו כל כך פאקי מטומטם. למה העולם שלנו כל כך מטומטם? מה לא בסדר עם האנושות? קיצר, סצנה הבאה אצל דני, here we go. יש אצל אנשים בבית, אז כאילו... אין נחמד גם. כן, תצאו מפה, באמת. אדון, אני ערב. מה אתה צוחק? טוב, אז... ספר קצת על הערוץ שלך. איזה מה... אני מעלה quality gaming content שלי יושב ומשחק משחקי מחשב בזמן שאני עושה commentary ומדבר על מה שקורה ומצחיק את הקהל שלי. איזה יופי. כמה מעריצים יש לך? 2062 סאבים כרגע. וואו. זה מלא. וואו. כן, זה ממש הרבה, וואו. מה, איזה סוג מעריצים יש לך? בעיקר ילדים, בסביבות גיל 12 ככה, בערך, פלוס מינוס. יצרת איתם פעם קשר? כן. בכנסים וכאלה אני פוגש אותם, מדבר איתם, מבקשים ממני סלפי. נייס. אני משמור מעבד על השיער שלי. What the fuck? מה זה? מה זה? אז שלום עולם, אני דניאל. יש לי פה את המיקרופון שלי, זה קצת מסיח את דעתי. בכל מקרה, בוקר טוב, אני בסדר גיימון היום. אני גר בקרמיאל. זה מאוד רחוק. קיצר, עכשיו השעה 9:30 בבוקר, אני בדיוק עומד לצאת מהבית. מקווה לראות אתכם שם.
מיוט, אומייגאד. אומייגאד, אני מצולם כרגע. תקחי, אתם מדברים, יש לי פה, יש כל הגדלות. נגר, אתם פה, אני לא מבין. היי. בוקר טוב. טוב, אז זה יום מעייף. עוד לא התחיל אפילו. אחי, ישנתי איזה שעתיים. מרגיש רעיש. מרגיש רעיש. טוב, אז איך היה בכנס? היה מלא משחקים. ביקשו ממני סלפיז. יש לי פה סלפי. נייס. הייתי בהייפ, אחי, ביקשו ממני סלפי. מילאנו אולם של 800 אנשים בכנס, בפאנל שלנו. נייס, מעין שכן. אכלתי המבורגר. עשיתי פונדרים להזמין עוד אחד ובסוף ויתרתי. טוב, יאללה. בוא לשיעור. שתבינו, זה מה שאני עושה בחופשה. פאקינג חופשה. שייט. לא יודע אם יראו משהו אם אני אפתח את החלון, אבל... זה שם, שם בחוץ, זה הים. לא רואים כלום. כן, יש שם גלים וזה, ו... אבל שהים הבלע אותי עכשיו. Родители. Алекс, папа, Ханум, Люба, мама. Мы здесь будем разговаривать насчет того, как вы чувствовали, когда я 2 года назад решил, что я собственный мальчик и ухожу на 3 хедов математики. 4. Короче, мама, тебе это очень не понравилось. Мне это не понравилось, потому что я знаю, что у тебя возможности учиться даже на 5 идут. И мне было жалко, что ты эти возможности не используешь. Поэтому это было вначале, мы все-таки очень сильно пытались отговорить тебя от этого шага. Да, вы там это... Ты там вообще хотела у меня отобрать компьютер и все такое? Да, был даже такой момент, потому что я подумала, жалко же, ведь жалко. А с тем, что я целые дни, целые ночи, ну, я жизнь провожу за компьютером? Я сейчас с этим не соглашаюсь. Просто ты уже как бы взрослый, что с тобой спорить? Но я сейчас с этим не соглашаюсь, что я сам целыми днями сижу за компьютером, знаю, как это плохо. У меня это работа такая. Надо ходить дышать иногда, ну, элементарно. Тут есть противоречие, тут есть дилемма. С одной стороны, человек стремится быть бездельником, но это тупик. Невозможно прожить всю жизнь, ничего не делая. מבחינת החברה, מבחינת מערכת החינוך וכל ה... אחרת הזה שקובע לי את העתיד, אני כישלון, כי אני לא יכול לשבת ולקרוא את אותו דף 60 פעם. יש בזה קצת אמת, כי זה גם הכל עניין של דיסציפלין, אבל בית ספר זה אחת המערכות הכי מטומטמות ומיותרות שיש לנו בעולם. אני באמת לא יודע מה אני הולך לעשות עם עצמי. בויז. חכו רגע, אוקיי, כך. מה, אני הולך פה? אתם זוכרים את הקטע הזה שעשיתי בספינה? שאמרתי שבית ספר זה חסר תועלת? כן. אז הוכחתי שאני צודק, כי כמה הייתי השנה? אתה לא, אני אכלל. כן, pretty much.
והוצאתי 100 במתמטיקה, 100 עם טל, באנגלית, וכאילו... כן, pretty much. הכרתי שאימא שלי טועה. אני חושב בית ספר זה כן חסר תועלת. חובות.